לאחרונה יצא לי לעבוד על משהו ממש מגניב. לקחת את הקומיקס עקרת הבית של בת שבע אינגבר ולהפוך אותו לאנימציה. כשראיתי את הקומיקס ישר אמרתי לעצמי, וואו, יש פה כבר סטורי בורד, פחות עבודה. אז לא. די מהר גילינו שקומיקס ואנימציה זה לא בדיוק אותו דבר. בקומיקס אתה יכול לשים בלון דיבור מעל יוגורט, והקורא כבר מדמיין ומשלים הכל לבד. אבל באנימציה, אם הדמות רק מדברת ומדברת, הצופה פשוט לוחץ סקיפ. אז מה עשינו? התייחסנו לקומיקס כהשראה ובנינו את הסיפור מחדש. שהתזמון והקצב יעבדו כמו שצריך, שינינו את כל המלבינים של הקומיקס שיתאימו למסך רחב של וידאו, ודאגנו שהסיפור יהיה כיף ולא משעמם לרגע. אחר כך עברנו לדמויות. העיצוב המקורי של האמא היה פשוט מעולה. אז כשעבדנו עליו, בעיקר ניסינו לפתח את המודל שיט שלו, שזה התצוגה שלה מכל הזוויות. עשינו אותו דבר גם לשאר הדמויות. ואחרי זה ריגינג, שזה בעצם להכין את הדמויות כך שלאנימטורים יהיה קל להזיז ולהנפיש בכיף. ומשם ישר לאנימציה. שלחנו את הקבצים לסאונד וסיימנו. עכשיו קחו לכם רגע שקט כמו הדמות בסרטון, כנסו לתגובה ראשונה ושם גם תוכלו לצפות בו.